שלום וברכה, אנחנו כאן ממשיכים במעגל היומי, וברור שאנחנו מקדישים גם הפעם את הלימוד להצלחת חיילינו ולהשבת החטופים במהרה ובשלום ובשלווה אל חיק משפחותיהם. הפעם אנחנו בנתיב הצדקה, פרק ה', ויש לנו שני נושאים לעסוק בהם. אחד זה הטובה שאני עושה עם בעל הבית, והשני זה להאכיל בעלי חיים. אז בואו נראה. קודם כל, חז"ל אומרים שיותר ממה שהבעל הבית עושה טובה אני עושה עם בעל הבית. והשאלה הגדולה זה למה, איזה טובה הוא עושה פה. בשביל להבין את זה אפשר להביא דוגמה מאוד פשוטה מהורים וילדים. גם הורה וילד, בעצם לכאורה ההורה הוא מי שנותן והילד הוא מי שמקבל, אבל זה חצי מדויק, כי ההורה מקבל המון משמעות וערך מהעובדה שהוא נותן. לכן זאת הסיבה שבגללה, ככה מהר"ל מסביר בנצח ישראל פרק ו', הוא אומר, זאת הסיבה שבגללה כותבים את המילה בת, יש שם עטף דגושה, כי היה אמור להיות שם נון באמצע, כלומר בנת, כמו בערבית, כי זה בעצם לשון בניין. הילד בונה את אבא שלו, כי עצם זה שאני יודע שיש לי ילדים בבית שמחכים לי וזקוקים שאני אשפיע עליהם, בעצם זה נותן לי ערך ומשמעות שלא הייתי יכול לקבל באף דרך אחרת. כלומר, עצם זה שאני נמצא בעמדה של נותן, היא נותנת לי. אותו דבר בדיוק שכאשר בעל הבית נותן לעני, זה שהוא נמצא בעמדה של נתינה, נותן לו המון ערך. אבל בנוסף לזה יש גם עוד רובד עמוק וחשוב מאוד, שבעצם מידת הדין פגעה בעני. מאוד ככה, הוא סובל, לא פשוט לא. והוא סובל שלא כמו בשאר האיסורים, שכאשר אדם מתייסר, אז איסורים לרוב איסורים של גוף, איסורים של כל פעם זה משהו נקודתי. כאן העוני בעצם מבטל את האדם, קצת מייצר מצב שבו אדם כמעט אין לו יכולת לחיות ולנשום, לכן העני חשוב כמת, כאילו זה פוגע בכל דבר. ולכן, בגלל שמידת הדין כל כך חזקה בעני, אז א' כתוב את המילה יען, אני ויען באותם אותיות, יען שכביטוי יען בהתאם, כלומר אדם עשה, ואז יען שהוא עשה, אז כך הוא מקבל. אז זה ביטוי של מידת הדין, אז באמת זה דבר אחד. דבר שני, כאשר מישהו נותן לעני, אז מידת הדין מחייבת שאותו בעל הבית יזכה לחסד, ובאמת, כלומר, בעל הבית עוזר לעני, אבל העני בעצם מאפשר לבעל הבית לקבל שפע מהקדוש ברוך הוא שישפיע עליו יותר. אז זה עד כאן לגבי הנושא הראשון. הנושא השני הוא, יש צדקה שעושים לבעלי חיים. איך עושים צדקה לבעל חיים? שמאכילים אותם לפני שהאדם אוכל. כמו שלצורך העניין, כשהעולם הזה נברא, אז קודם בעלי חיים נבראו, הושלמו, קיבלו את השלמות שלהם, ורק אחר כך האדם רק ביום שישי. וכאן זה בעצם איזשהו עיקרון שכל דבר שהשלמות שלו קטנה, אז הוא מהיר יותר. כלומר, כמו דשא ואין לו פירות ועכשיו משהו מאוד מורכב לייצר, הוא פשוט צומח. בגלל שהוא צומח זה מאוד מהיר, אז זה יוצא מאוד מהר. ולכן שלמותם של בעלי החיים קודמת לשלמותו של האדם, וזו הצדקה שהאדם יכול לעשות עם בעלי החיים, וזה לדאוג שהם יאכלו לפני שהוא יאכל. בהצלחה לכולם, בשורות טובות.